הפועל חדרה מול הפועל הרצליה. משחק מאוד חשוב מבחינת חדרה היום, נגד השנייה בטבלה. בסיבוב הקודם הפסדנו להם 1-0. קבוצה מאוד איכותית, אולי האיכותית ביותר שראיתי העונה בליגה הזאת. בואו נקווה שנוכל לעשות משהו נגדם היום. אני בהחלט מעודד לאור היכולת של חדרה במשחק הקודם מול קטמון. כן, הכל מוכן לשריקת השופט, לפתיחת המשחק. הרצליה תפתח במשחק, והמשחק יוצא לדרך. הרצליה עם הכדור, והכדור יוצא לחוץ, חוץ להרצליה, בדקה הראשונה למשחק. ברקע את העידוד הקולני של אוהדי חדרה. דור חוץ לחדרה, יוני סגיב פעם אחת, שר אזולאי, ושר אזולאי נסה להגיע לכדור, אבל הוא מורחק. הרצליה יוצאת קדימה, כדור נעצר אצל ליה גמי, אירון כהן. כדור טוב לאמש, אמש מתקדם עם הכדור יפה. בוא נקווה, אבל לא משחרר בזמן. ועדיין הכדור אצל אירון כהן. אירון כהן שהוא מנסה, ללא תגובה של השופט העבירה הזאת. הרצליה יוצאת קדימה, כדור ארוך, מסוכן, ומגיע לידיים של נמרוד כהן. יש לנו בדקות הראשונות משחק קצבי, ועבירה על שי סופר, ממש על קו האמצע. שר אזולאי, שר אזולאי למש. המש בחזרה לשר אזולאי, יפה מאוד. תמניו, מנסה פנימה, יוני סגיב! והכדור יוצא החוצה, ניסיון ראשון של חדרה, הזדמנות טובה של יוני סגיב. בואו נקווה שזה ימשיך ככה. אלימלך כדור ארוך לעבר אמש, אמש משתלט על הכדור, והחמצה של אמש! איזה החמצה של אמש, לבד מול השוער. דקה שמינית למשחק, הוא יכול להבקיע עם קצת יותר דיוק. הזדמנות מצוינת לאמש. נראה לי שהבעיה הייתה שהוא בעט ברגל הלא חזקה שלו, וכדור קרן לחדרה עכשיו. כדור לרחבה, הזדמנות! עדיין חדרה. וכדור חמש. יוצאת קדימה, כדור לכיוונו של יוני סגיב. באגף ימין, שזה בעצם האגף הדי פעיל של חדרה. באגף שמאל אין שום דבר. אבל יוני סגיב מאבד כדור חוץ לחדרה. יש לנו בדקה 25 למשחק. כדור לעבר אמש. אמש. כדור מגיע לאירון כהן, ויש כאן הכשלה, הכשלה, מרחק של 18 מטרים, וגם כרטיס צהוב. כרטיס צהוב למספר 23 של הרצליה. אנחנו בדקה 25 למשחק. יכולה להתפתח כאן הזדמנות טובה לחדרה. בואו נראה. סביר שאירון כהן ייקח את הכדור. בקטמון הוא בעט כדור עונשין מהמרחק הזה, 2 מטר מעל המשקוף. בואו נראה מה יהיה היום. הרצליה מציבה חומה, שתגונן על הצד הימני של השוער.
הייתה טובה, יכולה להביא כאן שער. אירון כהן ליד הכדור. אנחנו בדקה 26 למשחק. שופט שורק. אירון כהן ניגש, ביתה. ושער! שער! 1-0 לחדרה! אירון כהן! שער יוצא מן הכלל! שער יוצא מן הכלל של אירון כהן בביתת עונשין מדויקת לפינה, לפינה של החומה, וחדרה מובילה 1-0. כל הכבוד לחדרה, ביתה יוצאת מן הכלל של אירון כהן. חדרה ממשיכה בהתלהבות, אבל אזולאי מאבד את הכדור. עכשיו הרצליה, הרצליה תוקפת, מסוכן, אבל השופט אומר להמשיך לשחק, וכדור חוץ להרצליה. עכשיו קרן להרצליה, אנחנו בדקה. קרן להרצליה, כדור לרחבה, היא נורא חושש מהקרנות ביחס להגנה החדרתית, עדיין הרצליה בהתקפה והכדור נבלם לחוץ. עכשיו הרצליה תחפש כאן את השוויון. כדור חוץ ארוך לרחבה והכדור מעל השער, וכדור 5. דקה 29 למשחק, 1-0 לחדרה. יותר טוב מזה לא ציפינו, בואו נקווה לשער נוסף. עכשיו התקפה של הרצליה. מאגף שמאל. כדור למרכז. מסוכן מאוד, אבל יש כאן נבדל. דקה 33 למשחק. חדרה לא ממהרת לשום מקום. נמרוד כהן ייקח את הכדור הזה. כדור ארוך של נמרוד כהן לכיוון שער אזולאי שלא מגיע, אבל לאילון אלימלך, תמניו. אבל לא תגובה של השופט. הרצליה מנסה לצאת קדימה, אבל הבא בא לסלומון, וכדור חוץ להרצליה. אני מקווה שחדרה לא תיסוג להגנה, אחרת היא תזמין התקפות. כדור 5 של חדרה. אנחנו כבר דקה 34 למשחק. סליחה, אפשר שתשב? או שתלך אחורה. נמרוד כהן, כדור לעבר מרכז המגרש לשער אזולאי, שער אזולאי לוקח, ממש משתלט, אבל כדור לא אצלו.
לדעתי הרצליה תוקפת עם מעט מדי שחקנים, טעות כאן של ליה גמי, מצב מסוכן, אבל לירון כהן מעבד את הכדור לחוץ. דקה 35 למשחק, חדרה הרפתה קצת מהלחץ, זה מסוכן, יש כאן שוויון, שוויון, דקה 35, בדיוק אמרתי שחדרה הרפתה מהלחץ. איזה הגנה נאיבית. מחצית השנייה יוצאת דרך. חדרה תתקוף משמאל לימין. בוא נקווה שנשחק קצת יותר בהתלהבות המחצית הזאת. כדור אצל המש. כדור הולך לאיבוד, אבל אולי שר אז אולי לא. של הרצליה עובר לאגף שמאל שלה. כדור פנימה, אבל הבא בראשון לכדור, הרחקה ללא כתובת. כדור ארוך וטוב, כדור פנימה, שוב הבא מרחיק לקרן. דקה 46, קרן להרצליה. וכאמור, כל קרן מסוכנת, הרצליה לא יודעת את זה. כדור לרחבה. הצלה פעם אחת של נמרוד כהן. ו-2-1 להרצליה. 2-1 להרצליה. שוב, חדרה חסרת אונים בהגנה. הגנה חלשה מאוד של חדרה. דקה 47, חבל מאוד. כדור עכשיו של הרצליה ועבירה, עבירה של ליה גמי שיראה את הכרטיס הצהוב. אני לא מבין את המשחק החדרתי היום לחלוטין, לא מבין. אנחנו כבר בדקה 79 למשחק, יהיה כאן כדור חופשי להרצליה. חדרתית, דרך מהעמדה הזאת אירון כהן הפקיע את השער היחיד לחדרה, והכדור ברשת, כדור ברשת, אותו שער, דקה 80 למשחק, 3-1 להרצליה, חדרה מתפרקת לגמרי.